מחזור 16, צפרים חולון מתארחת אצל הפועל רמת גן באצטדיון הלאומי. דקה 30, גבע ברקאי מאבד כדור ליוסי גורדנה שקופץ על המציאה, פורץ משמאל, שולח כדור למרכז וצחי אילוס כובש 1-0 לצפרים חולון. שערו השלישי העונה של צחי אילוס בשישה משחקים. חולפות שתי דקות, ניר חדד שולח את זיו קבד על הרחבה והוא מפציץ את החיבורים 1-1. שער מצוין של זיו קבדה, הראשון שלו העונה בהפועל רמת גן. חולפות 6 דקות, דרסליה מאבד כדור, מרקיניוס שולח את ניר חדד שכובש בקלות 2-1 להפועל רמת גן, שהופכת לתוצאה תוך 6 דקות. דקה 41, לירן מזרחי מקביע מימין, כדור מגיע לצחי אילוס שמטעה את גבע ברקאי ונדחף שם, בעיטת עונשין מ-11 מטרים לחולון. ברקאי ספק דוחף ויוסי גורדנה ניגש לכדור ובועט פנימה, שערו הרביעי העונה של יוסי גורדנה 2-2. זה לא נגמר, חולפות שתי דקות, גורדנה שולח את ציקי קוטלר באגף ימין, קוטלר בודק, מסתכל, מקביה ויוסי גורדנה שם פועט פנימה בלי לעצור, 3-2 צפרים חולון, שערו החמישי העונה של יוסי גורדנה. חולון מובילה. בישול מצוין של ציקי קוטלר וגורדנה בלי לעצור, שולח את הכדור לפינה. שער מצוין. על סף סיום המחצית, שרון ברשטיין אומר מספר מילים למאיר לוי ורואה את הכרטיס האדום. מחצית שנייה, רמת גן בעשרה שחקנים, צחי אילוס בדקה 61 מחמיץ. דקה 68, בני חדד שולח להרחבה וגבע ברקאי כמעט כובש שער עצמי, ובדקה 90 זיו קבדה בועט, דני משם מרחיק את הכדור מקו השער ומאיר לוי שורק לסיום. ניצחון חמישי העונה לצפרים חולון והשני של אלי כהן כמאמן הקבוצה. יהיה טוב מאוד.